בבית המקדש הראשון היה בקודש הקודשים הקרובים. הקרובים זה שתי דמויות עשויות מזהב, שהם היו מלמדים ומרמזים לעם ישראל את המצב הרוחני של עם ישראל. אומרים חז"ל, בשעה שישראל היו עושים רצונו של המקום, הקרובים היו מסתכלים זה על זה. בשעה שהיה חרון אף, היה כעס, ואין ישראל עושים רצון של מקום, הקרובים היו מפנים מבטם, לא היו מסתכלים זה על זה. וזה מרמז שהקדוש ברוך הוא לא מסתכל על עם ישראל. בשעה שהבבלים, יחד עם המואבים, החריבו את בית המקדש הראשון, הם נכנסו לקודש הקודשים והוציאו את הקרובים החוצה. ואז ראו אפלה ופלה, מה היה מצבם של הקרובים? הקרובים היו מחובקים, חיבקו זה את זה. הקרובים חיבקו את זה. לכאורה זה לא מובן, עכשיו החורבן. בשעה שישראל עושים רצונו של מקום, הקרובים מסתכלים זה על זה. ומעולם לא היה מציאות ומצב שהקרובים מחבקים זה את זה. אבל בזמן החורבן, הקרובים חיבקו זה את זה. איך זה יכול להיות? לומדים, כתוב בספרי החסידות, יסוד מאוד גדול. בשעה שאנחנו מכעיסים את הקדוש ברוך הוא, לא מתנהגים הכי בסדר, והקדוש ברוך הוא כועס אלינו ומעניש אותנו, באותו רגע שהוא מעניש אותנו, הוא מחבק אותנו. האדם תמיד צריך לזכור, אם הוא קיבל, אם חלילה עבר איזה משהו, איזה מידת דין, עבר איזה קושי, איזה צמצום, איזה הסתרת פנים, באותו רגע האדם מערער בתשובה, באותו רגע הקדוש ברוך הוא מחבק אותו. זה אנחנו לומדים מסוד הקרובים, שבשעת העונש, בזמן התעוררות הדין, אז הקדוש ברוך הוא מיד בעצם מתקרב אלינו בהתקרבות הגדולה ביותר. למה הדבר דומה? לאבא שצריך להקות את בנו, באמת מגיע לו, אולי מגיע לו. הוא עושה את זה, הוא לא עושה את זה משנאה לבנו, הוא עושה את זה מאהבה לבנו, רוצה לחנך אותו. באותו רגע שאבא מכה או מעניש את הבן שלו, מה הוא מרגיש באותו רגע? אז מתעצמים הרחמים הכי גדולים בלב האבא כלפי הבן. כך זה גם הקדוש ברוך הוא כלפינו. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.